שלום רב לכולם, אנחנו נמצאים כרגע במסיבה, בחוף החטאים. חמש שנים לפורטל מפיק. כולי התרגשות, צמרמורות. איפה אתה היית לפני 5 שנים? אני זוכר אגב איפה אתה היית לפני 5 שנים. אני זוכר איפה אני הייתי לפני 5 שנים. יש לכם משהו להגיד להם, לאחל למפיק? אני ליוויתי את מפיק מההתחלה עד היום. אני חושב שהם עשו עבודה מעולה לענף ולעצמם, זה אתר טוב. היום אנחנו מעודדים גרגרנות. במיוחד הבאנו דיילות שנראות באמת, באמת בריאות, דשנות. אתה אוהב לראות בנות שדוקרות אותך בתחת ומישהו מסתכל עליך? רק אם זה מפיקי על. יש לך על מה לחפר? תגידי לי, איך זה להשקוט את כל הקהל פה? רק התחלנו האמת, אבל חבל על הזמן. איזה חטאים אתם מתכננים לעשות פה היום? רק לשבור רגליים. רק לשבור רגליים. שלום לכולם. אני רוצה לדעת... קופץ עכשיו! איזה תערובת! חבר'ה, מול מי אתם מתחרים? אנחנו מול אתר מפיק, שזה קצת בעייתי. אני בטוח שהם לא הזכירו לנו טינה, כאילו אחרי ההפסד המביא שנביא להם פה. האדומים זה כולם הם שלך? אריאל ועדיאל כל האדומים. אריאל ועדיאל כל האדומים. ומי זה מהאפורים? האפורים לגו. לגו. כמה הם מדגדגים לך את הלגו? לא מדגדגים אפילו לא תלה. לגו חברה המתחרה שלנו, אז המלחמה פה איתנה וחזקה, ואנחנו מנצחים. סוטמים. אנחנו מאחלים לכם שנה מצוינת עם הרבה חטאים, לילה טוב.